אספר לך שפנה אליי לקוח ואמר לי, כבר במשפט הראשון, אני חייב להגיד לך משהו, אני לא עובר בבנקים. הדליק לי ככה נורא, ואמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, אין בקשה שעוברת. אמרתי לו, סבבה. נפגשנו, הוא שטח בפניי את כל הפעילות של החברה שלו, והעביר לי את כל הנתונים שהיו. בנינו איזושהי תוכנית עסקית עם כל הצרכים, צרכי האשראי שלו. ניגשנו לשני בנקים, ואישרו לנו שני הבנקים, קווי אשראי של 10 מיליון שקל כל אחד. הוא היה בשוק. מופתע. הוא לא האמין שבכזאת קלות זה הולך. רוצים שגם לכם ילך בקלות כזאת? פנו אליי.